שלום לכולם. אנחנו כעת בשיעור השלישי של לימודי היוונית העתיקה למתחילים. בשיעורים הקודמים סקרנו את האלף בית, עמדנו על ההבדלים בין תנועות ויצורים, למדנו את סימני הנישוף והיעדר הנישוף, הזכרנו מונחים כגון דיפטונגים, דו תנועות, מונחים כגון איות הסובסקריפטום, ו תרגלנו גם לא מעט קריאה, שאותה גם אני מעודד ומבקש להמשיך ולהתמיד בה ככל האפשר, כי זה המפתח לביטוי נכון של כל המילים בשפה, ומאוחר יותר יקל מאוד על הגיית משפטים וקריאה נכונה שלהם. בשיעור היום נעסוק מעט יותר בהרחבה באקצנטים, בטעמים שאיתם סיימנו למעשה את השיעור הקודם. נקדים לכך התייחסות קצרה על סימני פיסוק ביוונית העתיקה, ולאחר מכן, כפי שהזכרתי, נעסוק בטעמים. נקדים ונאמר, את ההסברים שאומר כעת, אין צורך לשנן ולהטמיע בבת אחת. השיעור הזה הוא מעין רקע כללי, ואנחנו נחזור לכל הסבר והסבר בו גם בשיעורים הבאים, כשנלמד סוגיות דקדוקיות ביתר פירוט. כאן המטרה היא לתת רקע כללי לתורת ההתאמה ביוונית, אבל אין צורך לשנן כרגע את כל הכללים שנלמד. ובכן, נעבור לסימני הפיסוק של היוונית העתיקה. מדוע בכלל יש לייחד לכך מילים ודברים? משום שסימני הפיסוק, חלקים מהם, שונים מן הנהוג בעברית. למשל, נתחיל דווקא בדומה, נקודה ופסיק, משמשים את היוונית העתיקה כמו שימושם בעברית. עם זאת, לנקודותיים ולנקודה פסיק, יש ביוונית סימן אחד, והוא נקודה שבאה מעל לשורה, נקודה עילית. סימן השאלה ביוונית, כלומר סימן שאני זקוק לו במשפטי שאלה, הוא לא הסימן המוכר לנו, כי אם נקודה ופסיק. לכן, כל אימת שאנחנו רואים נקודה ופסיק בסוף משפט, נדע שמדובר בשאלה. סימן הקריאה איננו נפוץ ביוונית, ובדרך כלל לא נראה אותו במהדורות מודפסות של טקסטים. אם כן, אלו היו מספר מילים על סימני הקריאה. פיסוק, וכעת נעבור לכללי ההתאמה הבסיסיים. כאן, כפי שאמרתי, אנחנו נלמד מונחים, מונחים חשובים, שאין צורך לזכור את כולם מיד בהתחלה, אלא לדעת שהם קיימים, ואנחנו נטמיע אותם בהמשך, כי המונחים יחזרו על עצמם בשיעורים הבאים, שבהם ניכנס ביתר פירוט לסוגיות דקדוקיות אחרות. נאמר ראשית שהטעם, האקצנט בכל מילה ביוונית יכול להופיע בשלושה מקומות. או בהברה האחרונה של המילה שאותה אנחנו מכנים אולטימה, או בהברה שלפני האחרונה, כלומר פיין אולטימה, או המיקום האחרון הוא בעברה השנייה לפני האחרונה, כלומר בעברה השלישית מן הסוף. ואז העברה הזאת נקראת אנטה פיין אולטימה. כלומר יש לנו שלוש הברות בסוף מילה, ולכל הברה נתייחד שם משל עצמה. אולטימה, העברה האחרונה, פיין אולטימה. אחת לפני האחרונה, אנטה פיין אולטימה, העברה השנייה לפני האחרונה. נהוג לקצר את
המונחים האלה ב-U, כלומר אולטימה, P, פיין אולטימה, וב-A, אנטה פיין אולטימה. ישנן גם מילים שבהם הטעם קובע את שם המילה, השם הדקדוקי שניתן לה. שוב, אלו הם מונחים שקיימים, אין צורך לשנן אותם כרגע. למשל, מילה שיש בה אקנטוס אקוטוס בסופה, באולטימה, נקראת אוקסוטונוס. למשל, אם נתבונן במילה פוטמוס, אתם רואים, פוטמוס, יש לנו טעם דגש בהברה האחרונה, פוטמוס זהו נהר, או במילה סופוס, בשם התואר סופוס, שהוא חכם. מילים כאלה נקראות אוקסוטונוס, מילה בעלת אקנטוס אקוטוס בהברה האחרונה. מילה בעלת אקנטוס אקוטוס בהברה האחת לפני האחרונה, בפיין אולטימה, נקראת פר-אוקסוטונוס. למשל, המילה סופיה. המילה סופיה היא חוכמה, ובמילה פיסטיס, שהיא מילה דו-הברתית, אמון. גם בסופיה וגם בפיסטיס, הדגש הוא בהברה האחת לפני האחרונה, מילה כזאת נקראת פרוקסוטונוס. האופציה השלישית היא אקנטוס אקוטוס בהברה השלישית מן הסוף, כלומר, ההברה השנייה לפני האחרונה, מילה כזאת נקראת פרופרוקסוטונוס. למשל, המילה אנתרופוס. אתם רואים שהדגש נמצא על ההברה השלישית מן הסוף, במקרה הזה היא העברה הראשונה של המילה, אנתרופוס, אדם, והמילה פולמוס, מלחמה. בשתי המילים הללו, הדגש הוא בהעברה השלישית מן הסוף, השנייה לפני האחרונה, כלומר האנטה פיינולטימה. ולכן מילים כאלו זכו לכינוי פרופרוקסוטונוס. נמשיך למילים הקרויות פריספומנוס. פריספומנוס היא כל מילה שיש בה אקנטוס קירקומפלקסוס בהברה האחרונה. למשל השם פריקלס. פריקלס. אתם רואים שהטעם קירקומפלקסוס נמצא על האטה בהברה האחרונה, פריקלס, כך גם במילה או בשם סופוקלס. כן? בשתי המילים הללו, בשני השמות האלה, ההברה המותאמת היא ההברה האחרונה. הטעם הוא קירקומפלקסוס, ומילים כאלו מכונות פריספומנוס. אקנטוס קירקומפלקסוס יכול להופיע או בהברה האחרונה, או באולטימה, או בהברה שלפני האחרונה, כלומר בפיין אולטימה, אך לא בהברה השלישית מן הסוף, לא באנטה פיין אולטימה. מילה שבה יש קירקומפלקסוס בפיין אולטימה, כלומר בהברה האחת לפני האחרונה, נקראת פרופריספומנוס, שהיא כאמור מילה בעלת קירקומפלקסוס בהברה האחת לפני האחרונה. למשל המילה גלוטה, שהיא לשון, או מוירה, גורל. אתם רואים שהטעם הוא בשתי המילים הללו על ההברה האחת לפני הסוף, כלומר על הפיין אולטימה. ומשום שהטעם הוא קירקומפלקסוס, הרי שהמילים האלו מכונות פרופריספומנוס. מילים נוספות זוכות לכינוי ברוטונוס. מילה שהיא ברוטונוס היא כל מילה שאינה מותאמת בהברתה האחרונה. כלומר, לצורך העניין, המילה גלוטה בסעיף הקודם היא פ,
פריספומנוס, אבל גם ברויטונוס, משום שהטעם הוא לא בעברה האחרונה. נמשיך לכללי ההתאמה ביתר פירוט. נאמר קודם כל, שכל מילה שאנו לומדים מופיעה במילון עם סימון הטעם, וחובה עלינו ללמוד את המילה הזאת עם הטעם עצמו. כעת, כל מילה שמותאמת באקנטוס אקוטוס, בהברתה האחרונה, משנה את הטעם הזה לגרביס. אם לאחריה אנו רואים מילה נוספת, שאינה מילה אנקליטית, מילים אנקליטיות תוסברנה בהמשך, וכן שבין שתי המילים לא מפריד שום סימן פיסוק. הדוגמה הבאה ממחישה את העניין ביתר פשטות. יש לנו את המילה פוטמוס. פוטמוס, שאם אנחנו זוכרים, זהו נהר. פוטמוס, עם אקוטוס בסוף המילה בעברה האחרונה, באולטימה. אולם, שימו לב לצמד המילים, פוטמוס מקרוס, שהוא נהר גדול. אם כן, תראו שהאקנטוס אקוטוס של פוטמוס השתנה לגרביס. זהו אקנטוס גרביס, משום שאחרי המילה מופיעה מילה נוספת, מקרוס. במקרוס אנו שומרים את האקנטוס אקוטוס, משום שלאחריה אין שום דבר. אבל בפוטמוס האקנטוס אקוטוס השתנה לגרביס. כמובן, כמו לכל כלל טוב, יש לו גם יוצא מן הכלל. כינוי השאלה טיס או טי, שהוא מי ומה, טיס זה מי וטי זה מה, שומר לעולם על האקוטוס. למשל, בשאלה טיס אי, מי אתה? שימו לב שבטיס לא שינינו את האקוטוס לגרביס. זהו יוצא מן הכלל. כמו כן, שימו לב למשפט הקצר הזה שהוא משפט שאלה, ולכן בסופו יש נקודה ופסיק, סימן השאלה ביוונית. מיקום הטעם, כלומר, האם הוא יהיה באולטימה, בפיין אולטימה או באנטה פיין אולטימה, תלוי ברוב המקרים באורכה של העברה האחרונה במילה. נאמר שלצורכי ההתאמה, כל הברה המכילה תנועה ארוכה או דיפטונג היא הברה ארוכה. שוב, כל הברה שיש בה תנועה ארוכה או דיפטונג היא הברה ארוכה. ואילו כל הברה מכילה תנועה קצרה, היא תנועה קצרה. ולכן גם ההברה היא הברה קצרה. יוצא מן הכלל, כמובן, חייב להיות, הם הדיפטונגים I ו-OI. בסוף מילה יחשבו קצרים לצורכי ההתאמה. למעט כשהם מציינים את המודוס אופטטיבוס. הדברים כרגע נשמעים לא מובנים בעליל, וזה בסדר. מכמה הסיבות? לא למדנו מה זה מודוס, ולא למדנו מה זה אופטטיבוס, ומן הסתם אנחנו נחזור לכלל הזה כאשר נלמד את המודוס הזה. אך כעת רק חשוב להזכיר זאת, שהדיפטונגים I ו-OI בסוף מילה נחשבים קצרים לצורכי ההתאמה. בהתחשב בכללים האלה, נאמר שהאקנטוס אקוטוס יכול להופיע על דיפטונג, על תנועה ארוכה או על תנועה קצרה, ויכול להימצא בכל אחת משלוש ההברות, האחרונה, האחת לפני האחרונה והשנייה לפני האחרונה. האקנטוס הזה, הטעם הזה, האקוטוס, הוא מאוד מאוד מגוון וגמיש במופעים שלו. נאמר אבל שאם העברה האחרונה קצרה, האקוטוס יכול להרחיק עד לאנטפיין אולטימה, כלומר עד לעברה השנייה מן הסוף. למשל, אנתרופוס, אתם רואים שהעברה האחרונה, אוס, כוללת תנועה קצרה, אומיקרון, מכאן שהעברה זו היא עברה קצרה,
ולכן האקנטוס אקוטוס יכול להימצא על גבי האלפא, אנתרופוס. אולם, אם העברה האחרונה היא ארוכה, האקוטוס אינו יכול להרחיק כל כך. הוא יכול להרחיק אך ורק עד לפיין אולטימה, כלומר לעברה האחת לפני האחרונה, אך לעולם לא ירחיק לעברה השלישית מן הסוף. כך למשל, אנתרופו. אתם יכולים לראות שהמילה אנתרופו כנראה גזורה מאנתרופוס. מדובר פה ביחסת השייכות של אדם, אנתרופו. מכיוון שהמילה אנתרופו מסתיימת בדיפטונג, הוא, ודיפטונג נחשב ארוך, ומכאן שהעברה האחרונה היא ארוכה, אי אפשר להתאים את המילה הזאת על האה. לכן הטעם מתקדם כלפי סוף המילה, והוא על האומגה, אנתרופו. אקנטוס קירקומפלקסוס יכול להופיע או בעברה האחרונה, או בזו שלפניה בלבד. כמו כן, קירקומפלקסוס מופיע אך ורק מעל לתנועה ארוכה או דיפטונג. כאן נאמר שהתנועות א, אי ואו, המיוצגות על ידי האותיות אלפא, איוטה ואופסילון, כל אימת שנראה מעליהן אקנטוס קירקומפלקסוס, נדע שהתנועות האלו ארוכות, הן חייבות להיות ארוכות. הואיל וקירקומפלקסוס מופיע רק מעל לתנועות ארוכות. אם העברה האחרונה ארוכה, הקירקומפלקסוס יכול להופיע בה בלבד, ולעולם לא בעברה שלפניה, כלומר בפיין אולטימה. אם העברה האחרונה קצרה, יכול הקירקומפלקסוס להופיע בפיין אולטימה, ובתנאי שהעברה זו היא כוללת תנועה ארוכה או דיפטונג. נדגים את זה. כל מילה שמורכבת או שמסתיימת בעברה ארוכה ועברה קצרה ושיש להתאימה בפיין אולטימה, יהיה הטעם שלה קירקומפלקסוס. למשל, נתבונן במילה הראשונה. פוליטס. פוליטס. אתם רואים שההברה האחרונה מכילה את אתה, כלומר תנועה ארוכה. לכן הטעם במילה הזאת חייב להיות בפיין אולטימה. הוא לא יכול להרחיק לאנטה פיין אולטימה. ויש לנו פה אקוטוס על הפיין אולטימה. היוטה ארוכה, אך לא יבוא בה קירקומפלקסוס, כי האולטימה ארוכה. לעומת זאת, פוליטאי, שימו לב, פוליטאי זה הרבים של פוליטס, האיוטה ארוכה, הדיפטונג אי, אם אתם זוכרים, כפי שאמרנו קודם, נחשב קצר לצורכי ההתאמה, ולכן מופיע קירקומפלקסוס בפיין אולטימה. פוליטאי, אתם רואים, אי קצרה, איוטה כאן ארוכה, ולכן מעליה אקנטוס קירקומפלקסוס. זה מותר, משום שהאי הוא דיפטונג שנחשב קצר לצורכי ההתאמה. ישנן מספר מילים הנקראות מילים פרוקליטיות. מילים פרוקליטיות הן מילים חד-עברתיות שאין להן טעם של עצמם. הן נסמכות מבחינת הטעם על המילה הבאה אחריהן ומהוות אימה יחידה אחת. מילים אלה נקראות פרוקליטיות, והדבר גזור מן הפועל היווני פרוקלינו, שמשמעותו לנטות לפנים. כלומר, המילה הפרוקליטית נוטה לפנים ונשענת או נסמכת על המילה שבאה אחריה. אלו הן מילים קצרות ובודדות, אבל נפוצות. למשל, מילת השלילה או. מילת השלילה או, שמשמעותה לא, אין לה אקצנט משל עצמה.
אלא היא נסמכת על האקצנט של המילה שבאה לאחר מכן. יוצא מן הכלל הוא כאשר המילה הוא מופיעה בסוף משפט, ואנחנו נראה את זה במשפטים שנקרא בהמשך, כאשר המילה הוא מופיעה בסוף משפט, מתאימים אותה באקנטוס אקוטוס. מילים נוספות שאינן מקבלות טעם. מילת החיבור A, שפירושה עם, ומילת החיבור הוס, כמו. כך גם מילות היחס, אייס, שמשמעותה אל תוך, אין, שמשמעותה ב או על, והמילה אק, שמשמעותה מתוך או מי. כמובן, את פירושי המילים הללו, את מילות היחס האלה, אנחנו נרחיב בהמשך. וכן, צורות הנומינטיבוס, שכרגע איננו יודעים מה פירוש המילה, אבל זה יתבהר בשיעור הבא. צורות הנומינטיבוס יחיד ורבים, זכר ונקבה של תווית הידוע. תווית הידוע היא ה' הידיעה. שימו לב, הו, ה, הוי והי. כרגע אנחנו לא נכנסים בכלל לשימושים של המילים הללו. מה שאנחנו צריכים לראות ולהבחין הוא היעדר טעם בכל אחת מן המילים האלה. הו, שזה ה בעברית, כך גם ה, כך גם הוי והי. כן? זהו תווית הידוע, זוהי תווית הידוע היוונית, שעליה אנחנו כמובן נרחיב בהמשך. אם כן, בשיעור הזה סקרנו באופן כללי ביותר את מאפייני ההתאמה בשפה היוונית העתיקה. אם הדברים נראים כרגע לא ברורים, זה בסדר. הם יובהרו בהמשך כשנדבר על סוגיות פרטניות יותר והטעם במילים, כשנלמד את המילים הללו אחת לאחת. אפשר גם להתנחם בעובדה שהיוונים העתיקים עצמם, לפחות בני דורו של אפלטון וקודמיו, לא ידעו כלל על קיומם של טעמים. עבורם זו הייתה שפת אם, והם ידעו להדגיש ולהתאים את המילים מלידה. אנחנו נאלצים להזדקק לטעמים, אך הבעיה היא לא כל כך גדולה, ולימוד טעמים יהיה כממש דבר של מה בכך, ככל שנצבור ניסיון. עד כאן להפעם.